אמא שלי נולדה בתימן, לפני הרבה מאוד שנים, עלתה לארץ בגיל יחסית צעיר. הייתה אישה סופר סופר חזקה, גם בתוך הבית וגם מחוץ לבית. זה מתחיל בצורה מאוד מתעתעת. אמא פעם אחת הלכה לאיבוד. נסעה באוטו, הקפיצה את הבת שלי לרכבת, פתאום היא טעתה בפנייה. זה משהו שולי, כשחושבים, אז זה לא משהו רציני. או שהיא לא שמה לב איפה דברים נמצאים במטבח. לאט לאט התחלנו לשים לב להתנהגות שהיא קצת יותר אגרסיבית, נגיד בריבים מול השכנים, ולאט לאט ההתנהגות נעשתה קצת יותר קיצונית וקצת יותר דרסטית. ככל שהזמן עבר, אנחנו הבנו שמשהו לא בסדר, אבל לא ידענו לשים את האצבע ולהגיד מה. פשוט אחרי כמה זמן, היא התעלפה מאיזושהי סיבה רפואית, והיינו חייבים להשפז אותה. ואז האלצהיימר התפרץ. זאת אומרת, אז היא נתקעה קשר למציאות באופן מוחלט. בשבילי זה היה מאוד מאוד קשה, אני די נשברתי, אבל המשכתי לתפקד. אני לקחתי לי את התפקיד הזה של להיות אמא של אמא שלי. כי זה היה ברור שצריך לטפל בה, קצת כאילו הפכה לילדה קטנה, וצריך עכשיו לטפל בה, אי אפשר היה להשאיר אותה לבד לרגע. ואז כולנו, כל המשפחה בעצם, היינו צריכים להתגייס לדבר הזה. בישראל חיים מעל 150 אלף איש עם אלצהיימר או דמנציות אחרות. אבחון מוקדם של דמנציה הוא קריטי בכל הנוגע לטיפול באדם עם ירידה קוגנטיבית. כאשר מופיעים התסמינים הבאים, מומלץ לפנות לרופא המשפחה ולשקול ייעוץ רופא מומחה באבחון ירידה קוגנטיבית ודמנציה. אבחון מוקדם עשוי להסביר את הגורמים להידרדרות קוגנטיבית, לזהות מצבים שעלולים לגרום להחמרה ומצבים הפיכים שעשויים להגיב לטיפול. פגיעה בזיכרון לטווח קצר, קושי במילוי מטלות מוכרות, קושי בזיהוי חפצים ובני אדם, פגיעה בכישורי שפה ותקשורת, חוסר התמצאות בזמן ובמקום, שיפוט שגוי או היעדר עקבות, בעיות של חשיבה מופשטת, הנחת דברים שלא במקומם, שינויים במצב הרוח או בהתנהגות, שינויים באישיות ואובדן יוזמה. דימנציה זאת לא בושה, זו מחלה. חידושים בטיפול בדימנציה מאפשרים טיפול מיטבי שיכול לעכב את הידרדרות המחלה. למרות שירידה קוגנטיבית ודמנציה שכיחים באוכלוסייה, אנשים מאובחנים לעתים קרובות שנים לאחר שהחלו לחוות תסמינים ראשוניים. גם כאשר ערים לקשיים, התסמינים הראשוניים מיוחסים לעתים לעייפות, למצב רוח ירוד או לתופעות הקשורות בגיל. לעתים לא פונים לאבחון בגלל המחשבה שממילא אין מה לעשות, ולעתים עקב בושה ופחד שאחרים ידעו. דמנציה זאת לא בושה, זו מחלה. אבחון מוקדם חשוב ומוביל לטיפול נאות. אז ההתמודדות בעצם היא ממש כמו ללמד בן אדם איך הוא צריך לחיות בזה. זה כמובן מאוד מאוד קשה, בייחוד שזה הורה שלך, או מישהו שאתה מכיר כל החיים, גידל אותך כל החיים. אז ההתמודדות היא באמת רגשית מאוד מאוד קשה. למרות שאי אפשר עדיין לרפא דמנציה, קיימים טיפולים שיכולים למתן ולהאט מעט את התסמינים הקליניים באלצהיימר. קיימים טיפולים שיכולים להשפיע על התסמינים הקוגנטיביים, הנפשיים והפרעות ההתנהגות. אני נשענתי פה הרבה מאוד על בעלי, ולפעמים גם על הילדות הגדולות יותר שלי. האחים שלנו, אנחנו האחים שלי והאחיות שלי, אנחנו כולנו היינו בתוך הדבר הזה, זה היה מאוד מאוד חשוב שאני יכולה להישבר או לדבר איתם ולנסות קצת לאבד את הרגשות האלה. בשביל אבא שלי, כמה שניסינו לתמוך בו, זה עדיין קצת אחר, שונה כי הוא בן זוג שלה. וזה קצת אחרת, ואני חושבת שמבחינה הזאת זה שהוא עובד סוציאלית, הציע את הקבוצת תמיכה, ופעם חודש הוא הולך לשם, והוא שומר אנשים שמספרים את אותם סיפורים כמו שלו, ומתמודדים עם אותה התמודדות כמו שלו. אז אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב מהבחינה הזאת. אני חושבת אפילו מבחינה פסיכולוגית, כמה כעסנו על אמא שלי.
כמה לא הבנו את ההתנהגות שלה, וחשבנו שהיא משתגעת, ואפילו מהבחינה הזאת, אנחנו יודעים מההתחלה שזה מחלה, זה לא קשור אליה, זה לא בשליטה שלה. אז אפילו מהבחינה הזאת, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לעשות, להגיע לאבחון כמה שיותר מוקדם. ההתמודדות עם המחלה, לאדם ולבני משפחה, יכולה להיות קשה ומטלטלת. אתם לא לבד. עמותת עמדה מלווה אלפי משפחות מרגע האבחון ולאורך כל שנות המחלה. התקשרו לקו החם, כוכבית 8889, בכל שאלה או צורך בתמיכה וייעוץ. הצטרפו לאחת מעשרות קבוצות התמיכה ברחבי הארץ וגם בזום לבני משפחה מטפלים. קבוצות התמיכה מאפשרות תמיכה ועזרה הדדית בין המשתתפים, ומהוות מקום בטוח לדבר על דברים שאולי קשה לדבר עליהם במקומות אחרים. העזרו במעטפת השירות והליווי האישי שלנו בכל הנוגע לבירוקרטיה, למיצוי זכויות והתמודדות עם סוגיות עקרוניות בטיפול.